טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים נושא מאוד מאוד חשוב, מאוד קריטי, הלכות קידוש. כל בתי כנסת לאחרונה כולם עושים קידושים, וגם כן קוראים לשמו של ההלכה כדין הזה של לעשות קידוש. ויש הרבה הרבה הלכות, כמה זה נראה לנו פשוט לקחת את הכוס ולהגביה ולעשות קידוש. יש כמה הלכות שפעם, כן, שבן אדם לומד אותן פעם אחת, ואז הוא מסודר לכל החיים. הרבה מההלכות שאנחנו נגיד עכשיו על קידוש, זה גם נכון בעזרת השם לפסח, לקדש שאוחד כרפס יחד, שמה בקדש צריך להקפיד על אותם דברים, מה שפה קיים פה. אנחנו נדבר בסייעתא דשמיא, קודם כל השאלה אם אפשר לעכב את הקידוש בליל שבת. המשפחה רוצה קצת פנן, קצת סלון, קצת לשבת לדבר, אבל צריך קידוש, האם מותר הלכתית או אסור. נדבר על טעימה ושתייה בבין השמשות, קודם בין השמשות. אני רואה פה הרבה פעמים, הרבה תלמידים ככה באמצע לאחד דודים, מרביצים בשלוק, כמו הבקבוק הזה. כמו הבקבוק הזה. השאלה הגדולה, אם הדבר הזה מותר, אסור, מהם הזמנים שמותר, ונקנח בשאלה הגדולה, מה קורה בקידושים בבית כנסת? קידוש בקידושים בבית הכנסת, האם אנשים יוצאים ידי חובה, לא יוצאים ידי חובה, אתם הולכים להיות מופתעים. אז מה נפתח בנושא הראשון שלנו? עיכוב הקידוש בליל שבת. הרבה אנשים חוזרים לבית, כן, תפילת ליל שבת, ואז מדברים עליו על הילדה, פתאום אתה מהישיבה, פוגש את החבר שחוזר מהצבא הציוני, ומדברים על כל מיני דברים. אני לא מדבר על זה שמתעכבים בשביל שאחד מבני המשפחה לא הגיע. אני מדבר שבני המשפחה הגיעו, כולם נמצאים. עכשיו רוצים קצת מה לעשות, אחרי שמתחילים את הקידוש וכו', את השלום הלחם וכל הדברים האלה, רוצים קצת לשבת לפטפט, קצת ככה לנוח, להירגע, ואז להתחיל. האם הדבר הזה מותר או לא? צריך לדעת, הלכה שלא ידועה, אלא אם כן הגעתם פה לשיעור, שלדעת השולחן ערוך, במקור של השולחן ערוך במקור אחד מהטור, תראו מה כותב השולחן ערוך, שיבוא לביתו, ימהר לאכול מיד. לא כי אנחנו רעבים, זה לא הסיבה. אלא הרעיון הוא שלא צריך להתעכב אחרי התפילה, כי צריך להזדרז באמירת הקידוש. למה? מסביר לנו על זה המשנה ברורה במקור 2. ימהר לאכול, היינו לקדש, כדי שיזכור שבת בעת תחילת כניסתו, שכל כמה שמקדימים לתפי, מה זה תפי בארמית? טוב. יותר, מקדימים לתפי, עדיף. כיוון שקידש צריך לאכול מיד. אנחנו רוצים לזכור את השבת כמה שיותר מוקדם. כמו שכתוב בפסוק, זכור את יום השבת קדשו. רש"י מסביר שם על הפסוק, זכור את יום השבת לקדשו. הכוונה, מה זה לקדשו? בשעה שמתקדש היום. מתי היום מתקדש? יבב, שהוא מחשיך. בין השבת, בצאת הכוכבים. ומכאן למדו הטור והשולחן ערוך, שיש למהר ולקדש תכף בכניסת השבת. רגע, אבל אם אנחנו לא כאלו רעבים, יש כאלו, מאוד חשוב לא לאכול בשישי בצהריים את הקוסקוס של סבתא. אוכלים את הקוסקוס, אוכלים את זה, ואז הבן אדם מגיע לשעה 5:30 והוא בכלל מה? לא רעב, מה שנקרא ונדן בעולם האמת, חביבי איך אתה לא רעב, שבת קודש וכו'. כן? אז לכן תקדים לאכול כמה שיותר מוקדם את הקוסקוס הזה. אבל היה ו... אני לא יודע מה, את הקוסקוס או את המרק התימני, אכל אותם בשעה מאוחרת. ואז אומרים לו 5:30. הוא אומר, אבל אני רגיל לאכול ב6:30-7. מה עכשיו 5:30 לעשות קידוש, לאכול? זה קצת מוקדם. האם במצב כזה אפשר להתעכב או לא? אומר המשנה ברורה בשורה שלישית, במקור 2, ואם אינו תאב לאכול, יכול להמתין מלקדש עד שירה. זאת אומרת, זה שאמרנו שהרעיון כמה שיותר לקדש יותר מוקדם, זה נכון כל עוד מה? הציבור רואה, אבל אם הציבור לא רואה, לא משנה מה הסיבה שהיא, מותר מה לעשות? מותר להמתין ולקדש עד שירה. למה?
מה הסיבה? אומר לנו המשנה ברורה, שכבר זכה את השבת בתפילתו בבית הכנסת. הרי אנחנו זוכים את השבת מתי? דאבל, פעמיים. אחד איפה? בתפילה, ואחד בקידוש. כבר עשית בית כנסת, יצאת את החובת עשה מהתורה. אז כל הקידוש שלך עכשיו הוא מדרבנן. כיוון שזה מדרבנן, אם רוצים להמתין, להרגיע קצת את הקוסקוס של סבתא, או את המרק התימני, או לא משנה מה, רוצים להירגע קצת, הדבר הוא מותר. שוב פעם, ודאי שעדיף להקדים כמה שיותר. הגענו הביתה, כל המשפחה הגיעה, מה לעשות? קידוש. אבל אם לא רעבים, רוצים קצת להירגע, האם הדבר מותר? מותר. אבל בתנאי אחד, אומר המשנה ברורה. שימו לב. ומכל מקום נראה, שאיך שיש בזה משום שלום בית, או שיש בביתו משרתים, פטמות בלעז, יש מה? יש משרתים. או שער אורחים, בפרט אורח אני, לא יאחר בכל גבי. אתה מה רוצה לעשות? יש אורחים, יש כל מיני כאלה, ואתה אומר, אני לא רואה, אני מעקר. רביבי, אתה צריך לדאוג למי? First of all, תדאג לאחר. אחר כך תדאג לעצמך. כמו שמסופר על החפץ חיים, שהיו אורחים סמוכים על שולחנו של החפץ חיים, ואתם יודעים, בדרך כלל כולנו פותחים את הכל בשלום עליכם. בביתו של החפץ חיים, אם היו אורחים, היה אומר החפץ חיים, מן הסתם הם רעבים, אשר את השלום עליכם, את האשת חי לאיפה? בתוך הסעודה. הוא לא היה זה, למה? כי הוא לא רוצה מה לעשות, מן הסתם אורחים? רעבים. אז שאלו אותו, רגע, אבל מה עם המלאכים של שלום עליכם? אמר החפץ חיים, שמע, האורחים מן הסתם רעבים. אבל המלאכים הם לא סובלים מרעב. כן, המלאכים לא סובלים מרעב, לכן אפשר להמתין עד מתי? מרב שלוש. עד מתי, רבותיי? אפשר להמתין עד אחרי שהאורחים יאכלו קצת, ירגעו, ישיבו אותם, כן, ישיבו את ליבם. אני זוכר סבא שלי, עליו השלום, זכר צדיק לברכה, מרוקאי, גם הוא היה עושה את זה. היה תמיד כל ה... שרים למבצע, כל מיני דברים שהיו שרים לפני כן, רבי שמעון בר יוחאי וכולי וזה, היה שם את זה בתוך הסעודה. שאלתי אותו, סבא, למה? הוא אומר לי, יש אורחים? לא נעכב אותם, לפחות יספיקו קצת סלטים, קצת להירגע, ואז אפשר מה? ואז אפשר לשיר. אני חושב שהחפץ חיים, שזה המשנה ברורה, מלמד אותנו כלל חשוב. אל תעדר על חשבון אחרים. אתה רוצה להעדר? אשריך, אבל מותר להמתין. עיקר דין מותר לדעת. ראינו, אם רעבים, אם לא רעבים, סליחה, כן, אם לא רעבים, אפשר מה לעשות? כן. אפשר להקב, מותר להקב מעיקר הדין. עדיף, נכון. אבל אם אתה עכשיו מה, תעקב, אבל המשרתת תסבול מזה, אז חביבי, לא להקב. אל תעדר על מי, חשבון אחרים. היה לי פה סיפור עם אחד, כן, פה ביישוב, שהבן אדם, הוא החליט להחמיר, אני לא מטלטל, לא מטלטל בשבת, לא מטלטל שום דבר. גרים בקומה רביעית פה, כן, קומה רביעית, יש לו תאומים בלי עין הרע, אני רואה אותו בשבת, מי מרים את קומה רביעית ככה זה? אשתו. זה, שאלתי למה? לא מטלטל! לא מטלטל! רביבי, מה זה לא מטלטל? אתה מטלטל את אשתך! כן? מה זה לא מטלטל? אתה מחמיר, אשריך, אתה צדיק. כל הכבוד, תבוא אליך הברכה, אבל כל עוד זה לא פוגע במי? אחרים. זה לא פוגע באחרים. בן אדם יכול להחמיר גם בקידושים. אתם יודעים, הרבה מגדולי ישראל החמירו בקידושים רק לכם. לא מזנות לזה. בן אדם רוצה להישאר ללמוד תורה. נשאר ללמוד תורה בבית כנסת, ככה בשבת, עד שהוא מגיע הביתה. אז הוא מחמיר לא לעשות קידוש, כי זה לא לכם, זה רק איזה ביסלי או הוגיה שם מחלקים בבית כנסת וכו'. הוא מחמיר, אבל הוא מגיע הביתה, ואז מה קורה? וואי, נו, למה שולחן לא מסודר לנו איזה? הוא כל הזמן עצבני. חביבי, אז מה הרווחת? מה הרווחת בזה? אתה עצבני כי לא עשית קידוש, אבל בסופו של דבר מה? מה יצא לך מזה? בסופו של דבר, עברת על איסור של כעס, בגלל שהידרת לא לעשות קידוש, על מה? כי זה לא לחם. אתה צריך מה לעשות רבותיי ביהדות? בדיוק, עיקר בתפל. ולהחמיר אשריך, אבל לא להחמיר על חשבון
אחרי, זה המסר הגדול שאומר לנו פה, אתם רואים? זה מה שהוא אומר, אני קורא עוד פעם, כי זה מרקר על החפץ חיים, תראו, מתי זה בהלכה, זה לא בשמירת הלשון, הוא כותב את זה במשנה ברורה, כן, כן. כן, פעם שאלתי את ראש הישיבה, שאלתי אותו, מה הספר מוסר הכי טוב? הוא אמר לי, המשנה ברורה. כן, זה הספר מוסר הכי טוב, תראו כמה לומדים אלה, כיוון שהם מוטלים עליו, לא יוכל לעקבם בשביל שהוא רוצה לקיים מצווה מן המובחר. היא רוצה ללכת הביתה המשרתת. האורחים מה? האורחים רעבים. אם האורחים רעבים אתה מעדר על חשבונם, זאת לא מצינו. בסדר חבר'ה? אז אנחנו מסכמים את הדין הראשון שאמרנו. נתחילה, אנחנו מיד שמגיעים כל המשפחה, מיד מה צריך לעשות? לקדשו. זכור את יום השבת ל... קדשו, מה זה לקדשו? בשעה שמתקדש היום, כמה שיותר קרוב לערב, צריך לעשות קידוש. אם לא רעבים, אפשר לחכות, אבל כל זאת אם אין אורחים, או אין משרתים, או אין דברים כאלה. אבל אם זה יש אותם, אל תעדר על חשבון מה? על חשבון אחרים. בסדר רבותיי? מובן, נכון? הלאה, אנחנו מתקדמים לדין הבא. כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים, אנחנו מוצאים אנשים אחרי הדלקת נרות, לוקחים תמיץ, לוקחים, אתה רואה את הבן אדם עם הכוס קפה ככה, בשקיעה, מרביץ איזה זה, כי הוא יודע שהוא הולך להיות צמא. עד הקידוש, איך הוא יתאפק? השאלה אם הדבר הזה מותר או אסור. הבנתם? מיץ או שתייה, בין השמשות, מותר או אסור? זו שאלה סופר מעשית. למה? אין שבת שאני לא נשאל עליה בישיבה, ואין שבת שאני לא רואה אנשים עושים את זה. שניים, גם נשאר וגם עושים את זה. אז מה הדין? יודעים מה? בן אדם קיבל את השבת 20 דקות לפני שקיעה. כן? 20 דקות לפני שקיעה, זה מה שנקרא כניסת שבת תל אביב. האם עכשיו קיבלתי שבת, מותר לי לשתות כוס מים? או אסור? מה אתם אומרים? חצי כיתה אומרת מותר, חצי אומרת אסור. חבר'ה, צריכים להחליט. שקיעה אסור. אתה אומר רק אחרי השקיעה, אבל לפני כן אין בעיה, אבל הוא קיבל את השבת. אבל זה הכי מוגע לשבת. הקבלת שבת זה בלחד, כאילו בלחד. אתה אומר קבלת שבת אחד עדי. יש הבדל בין מים לדברים אחרים? אה? יש הבדל בין מים לדברים אחרים? לא. מים או מיץ? לא יודע, לא משנה. אותו דבר. אין בעיה, לא. אתה אומר אין בעיה? גם אחרי השקיעה? לא. 20 דקות לפני השקיעה אין בעיה. ואחרי השקיעה? אותו או אסור? אסור. אחרי השקיעה אסור או החצי דקובבים? אחרי השקיעה אסור. רבותיי, יש שקיעה, 13.5 דקות אחר כך, לפי הרב עובדיה זה, שקיעה דקובבים. מותר או אסור? לא אומר שקיעה. אה? זה מהתחלה. מה הכוונה מהתחלה? תסביר. זה שהוא קיבל על עצמו. אתה אומר, ברגע שהוא קיבל על עצמו, גם זה 20 דקות לפני... הוא קיבל על עצמו בהדלקת נרות. קיבל על עצמו, זהו, אסור לקחת כוס מים? הוא עדיין עוד כדי שבת. אה? אה? ששפורית לך. לא, זה... אה? זה ברגע שבן אדם קיבל על עצמו, שיעשה את זה עד הסוף. אתה אומר, אם הוא קיבל את השבת, אז זה עד הסוף, אין משחקים. סברה מעניינת. מה אתם אומרים? אתה אומר, זה שקיעה, זה מה שחשוב. ומה זה שקיעה? זה שעושים את הקבלת שבת לפעמים. זה מוכר, אבל לא... יש פה דיון ממש מעניין, זה שאלה מעשית, אה? זה כמו שנכנס שבת, יש לך את ה-20 דקות... או, יש לי את ה-20 דקות ספר לעשות מלאכה. אגב, אמר לי רב מהיישוב, טוב שאתה מזכיר את זה, אמר לי רב מהיישוב, שהדבר הכי גרוע שהוא עשה בענייני חינוך, שהוא גילה לילדים שלו שיש את ה-20 דקות האלה. אמר לי, פתאום אני מוצא אותם ככה, בשנייה האחרונה ככה עם המכונת גילוח ועם הסבון. סמיר, כן? הסבון שהוא לא... כן, הסבון שהוא לא נוזלי. בשבת מתקלחים, ואתה אומר, יש עוד כמה דקות. וכך הטיפול של יהודי, להגיד את העוד כמה דקות, ופתאום, הופ! לא מקיימים מצוות תוספת שבת, שזה כבר דין, דין אחר. אבל אני אומר, לשתות כוס מים, מותר או אסור, שצריך להמתין עד ה... צריך להמתין את הקידוש, שאלה מאוד מאוד מעשית. אז בוא, צריך לדעת את מה שכותב לנו, מה שכותב לנו, שימו לב, המשנה, השולחן ערוך. ובמקור 3, שומע השולחן ערוך, אסור לטעום כלום. מה זה כלום בעברית? כלום זה משהו. אני עושה את זה שכלום זה לא. כלום זה משהו. עד כאן מילון הרמי. סתם. אני אומר, אסור לטעום כלום. הכוונה היא משהו,
קודם שיקדש. אתה לא שותה כלום, סימן שאתה לא... כלום! אסור כלום, בסדר? אסור משהו, סבבה? ככה זה עובד? קודם שיקדש, אפילו מים כותב השולחן ערוך. חובה מה? חובה לקדש. ואפילו אם התחיל מבעוד יום, יענו, התחיל את הסעודה, משהו כזה, מה צריך לעשות? צריך להפסיק וכו' וכו'. מסביר המשנה ברורה במקור, ושימו לב, פילט לה. אסור לי, טוב? אתה יכול לסגור שם את הזה. רב, למה בכלל אסור? עכשיו ניתן שני טעמים, אנחנו נראה בראשונים עוד דקה. אתה יודע? טעם ראשון, אומר המשנה ברורה במקור הבא, וזהו רק איסור דרבנן, זה לא איסור תורה. והטעם, כיוון שחיוב של הקידוש חל עליו מיד בכניסת השבת, ואפילו לא קיבל עליו שבת בעדיה, הוא לא קיבל שבת מפורש. עכשיו, אני נכנס שבת, מה הדין? אסור, הסביר המשנה ברורה. וכיוון שנעשה ספק חשיכה, מה זה ספק חשיכה? מתי זה? שקיעה, יפה מאוד. ממילא חל עליו שבת. אז לכאורה בשלב הזה, אם אני עוצר פה, זה מה שאמר איתי. ברגע שמה התחיל להיות שקיעה, אסור מה? אסור לשתות מים. למה אתה צריך לחכות? קידוש. לקידוש. אבל יש המשך למשנה ברורה. ואם קיבל עליו שבת, אפילו אדם עדיין יום גדול, דין אחי. אם בן אדם קיבל עליו שבת לפני שקיעה, כמו שאמר, תזכיר לי את השם. אליהו. כמו שאמר, אליהו נפלא. אם אדם קיבל עליו שבת לפני כן, זמן מה לפני שקיעה, אז הוא אסור גם בטעימה. כי ברגע שהוא קיבל עליו, בכבוד, צדיקי, ברגע שהוא קיבל עליו, אין לי רק עוד דפים, צדיקי. עכשיו, ברגע שהוא קיבל עליו את מה? קיבל עליו את השבת, באותו רגע הוא מתחייב במה? מתחייב בקידוש. אבל רבותיי, בסדר? זה כמו שאמר אליה. אני נגיד יעשה משהו שאתה לא עושה בשבת, אני אגיד לכם, היום שקיעה, 4:50. קולטים את זה? 4:50 שקיעה. הגיע שקיעה, אז... יום שישי אסור לשתות אפילו כוס מים. קיבלת את השבת לפני כן בהדלקת נרות של אמא, זאת אומרת ב4:30 אי אפשר מה? אי אפשר לשתות כוס מים. זו הפסיקה של המשנה ברורה, ככה הפסיקה של הרב עובדיה, אין מחלוקת בדבר הזה. השאלה היא, האם מותר מה לעשות? לפעמים הבן אדם רוצה בשביל ההרגשה, מה הוא רוצה? לקחת קצת מים, ככה לגרגר ולראות. מותר או אסור? מותר. מותר? מסכימים שבמצב כזה מותר לי לקחת קצת מים? לגרגל קצת בשביל ההרגשה ולירוק? אתם אומרים שזה מותר? בואו נראה. מחלוקת. מה זה בצור? לא בצור. נכנס שקיעה, קיבל או קיבל עצמו את השבת. מותר מים קצת לגרגל או לא? אז בואו נראה. אומר המשנה ברורה במקור 5, מה שאמר שולחן ערוך שאפילו מים אסור לשתות, ושרי, מותר ללחוץ פיו במים? כיוון שאינו מכוון להנעת טעימה. זאת אומרת, אם אני לוקח את הכוס מים ואני פולט אותה, זה מותר, ככה בשביל ההרגשה בסדר. אבל לשתות מים, יענו, לבלוע, רבותיי, אם אתה לא רוצה well done בעולם האמת, אז זה רבותיי, מה הדין? במצב כזה הדין הוא שאסור לשתות. לכן רבותיי, כשאתם מקבלים על עצמכם את השבת לפני שקיעה, זה מאוד מאוד חשוב. לרוב הפוסקים זה אפילו מצווה מן התורה שתוספת שבת. ותחשוב אבל אם אתה לא צמא לפני. כן, כדאי לחשוב שאתה מה? אם אתה לא צמא. כי אנשים קבלים על את השבת, ואז הבן אדם אומר מה? טוב, בסדר. קיבלתי את השבת. נו, קיימתי מצווה תוספת שבת. ואז מה קורה, רבותיי? פתאום מרגיש צמא. בוא נשתה. לא טוב. תחשוב לפני שאתה זה, קבל תוספת שבת. זה מצד שני, טוב מאוד שקיבלת את השבת לפני כן, למה? כי הרבה אנשים לא מקבלים את השבת, ואז הם עדיין בכניסה, בשקיעה, בדיוק, הם לא מוסיפים לכל מקום, ואז את השקיעה הם עדיין באמצע הגילוח. כן? אני לא אשכח שהיה ביום הראשון של הטירונות, בצבא הציוני שם, שהיינו בסרט ומפה, הגענו לשם, ביום הראשון, פתאום אתה רואה ככה, אמרו לנו ככה, זה היה 5:00 קמנו בזה, 5:00 כולם קמנו, ורבע שעה נותנים לך להתארגן, אתה זה, הכל שם זה וכל, כולם רצים וזה, בשנייה, עומדים בשלשות, לקבלת המפקד, המחלקת העבודה, 2-3, הקשב! פתאום אתה שומע, תוך כדי הקשב,
מישהו ככה שכח לסגור מרוב לחץ. שכח לסגור את המכונת גילוח באמצע השלשות ככה. וזה והכל. כן, אז אתה רואה שלפעמים אנשים מתבלבלים שיש לחץ. אגב, אני לא אשכח, היה עוד אחד, פעם אחת שהיה, המפקד אמר לנו, טוב, דבר ראשון, מה אתם עושים? קמים, מקפלים את המצעים, שמים וזה. אז אחד ככה שם יד ואמר, המפקד, דבר ראשון, קמים בבוקר, אומרים, בוטה, אני לפניך, המלך, אני בגייר, שחזרת. אמרו, בוא נעשה מג'נון. מי זה הבאמים האלה, מחלקת בן? בקיצור, רבותיי, מה שאני בא להגיד לכם, דבר מאוד מאוד חשוב. כשאתה מקבל שבת, תחשוב טוב אם אתה צווה לפניכם. זה דבר קריטי. שקיעה זה קונצנזוס. כולם אחרי שקיעה אסור מה לעשות, אסור להשתות. תשתהה לפני שקיעה. כן, גבריה. איך אתה לוקח את השבת? זה כשאתה מתפלל מנחה? איך? יפה מאוד. טוב, זה עוד דיון שקשור לדין תוספת שבת. אולי נעשה את זה שיעור. זה מחלוקת לפי בין הרב עובדיה לבין השמירת שבת כהלכתה. לפי הרב עובדיה גם מסכים שלכתחילה צריך להתפלל מנחה, כי המנחה של יום חול, אבל אם לפי הרב עובדיה לא הספקת להתפלל מנחה, אתה יכול להתפלל מנחה גם אחרי השקיעה. אבל לפי השמירת שבת כהלכתה, אתה מגיע לבית כנסת, אתה רואה שעוד שנייה שקיעה, לא התפלל מנחה, מה תעשה? תתפלל מנחה, אפילו ביחיד, כדי לקבל מה? מצוות תוספת שבת. אז זה מחלוקת הרב עובדיה ושמירת שבת הלכתה. אגב, למה הרב עובדיה מתיר להתפלל מנחה? הרי כבר נכנס שבת. הוא אומר, למה אתה קיבלת על עצמך את השבת? קיבלת על עצמך את השבת לא בשביל מלאכות, סליחה, רק בשביל מלאכות האסורות, אבל לא קיבלת בשביל תפילה. קיבלת הרב עובדיה עושה מה? הפרדה. מלאכות אסור. ומה אנחנו לומדים פה עכשיו? לא רק מלאכות אסור, אלא גם מה? לשתות עד הקידוש. בסדר? וכאן אנחנו שואלים שאלה גדולה. למה? למה אסור לי לשתות כוס מים? למה אנשים? כוס מים. חבר'ה, מה זה כוס מים בפני קידוש? זה קבע או זה הרעי? כוס מים. עכשיו לשתות. זה הרעי. חבר'ה, לפני בדיקת חמץ. אפשר לשתות כוס מים? לפני בדיקת חמץ. אפשר. לפני הדלקת נרות חנוכה. אוטוטו חנוכה. אפשר לשתות כוס מים? ההלכה שמה מותר לאכול ולשתות ארעי. מה שארעי, מותר. אוכל פחות מקביצה, פחות מ-54 גרם, מותר. לשתות כוס מים מותר. למה פה אני לא יכול לשתות כוס מים? למה לפני קידוש... אתם הבנתם את השאלה שלי? למה לפני קידוש אסור? מה החשש? שאני אגרר, שאני אעשה... לא, אני יודע, כוס מים, וכשאגיע קידוש, אני אעשה קידוש. שריקי, אתה הבנת את השאלה שלי? אנדרסטוד או לא אנדרסטוד? אולי על ידי זה אתה תרצה לעשות את הקידוש כמה שיותר מוקדם. שמה? אם אתה רוצה לשתות עכשיו, אז אתה אומר, בוא נעשה את הקידוש כמה שיותר מהר, ככה אתה תקדש את היום יותר מהר. אתה אומר, זה יגרום לי לעשות קידוש? רגע, אבל עכשיו אני נמצא, בסדר? אני נמצא בתפילה. וואלה, מת מצמא. אני מסתכל על השעון. 4:49, עדיין לא קיבלתי שבת, מותר. מסתכל על השעון, 5:51, שקיעה, אסור, עובר על איסור. למה? מה הבעיה שב-4:51, 4:52, אני אשתה כוס מים. מה החשש? למה חייב לעשות קידוש? יפה, אבל למה חייב לעשות? לא תאכלו על הפרק. לא, זה בבוקר. זה בבוקר, אבל למה חייב... אתם הבנתם, חבר'ה? למה זה כל כך חמור לשתות כוס מים אחרי שקיעה? או לשתות כוס מים אחרי שקיבלתי... שבת! למה זה כזה חמור? בסדר? שבת אסור ליהנות מאוכל משקיעה כשהם קשים. כי מה קורה בשבת? שימו לב רבותיי. אנחנו ניתן עכשיו שני פירושים שכתובים בראשונים. פירוש אחד נמצא לפניכם בראש. שוט הראש, מי כתב אותו? יפה! איזה בקיאות. בסדר, שוט הראש. כן? מה הוא אומר במקור שש? וששאלת אם מותר לשתות מים בלילי שבתות ולילי ימים טובים קודם שיקדש דע שהוא אסור. כל כך מה אומר לך? זה אסור. עכשיו למה? ולא דומה להבדלה. למה בהבדלה אפשר לשתות כוס מים? ששם דבר רב אשי לא קפ דע מים. אין בעיה לשתות מים. ששונה להוציא את היום מלעלות היום. למה? שימו לב אומר הראש. ששבת קובעת. או
אופה, מושג חדש. מה זה שבת קובעת, רבותיי? שבת קובעת ואסור ליהנות בכל מיני הנאות של אכילה ושתייה עד שיקדש. יש מושג שנקרא שבת קובעת למעשר. חבר'ה, אם היה פה תפוחים ולא הסרתי אותם, האם מותר לעשר בשבת? כן. לא, למה אסור לעשר בשבת? כי זה נקרא שבת קובעת למעשר. זאת אומרת שכל אכילה בשבת, אפילו זה אכילת הרע, היא הופכת למה? היא הופכת לקבע. היא הופכת לקבע, לכן אסור לאכול ולשתות וליהנות, אומר לך הראש, אפילו כלשהו קודם הקידוש, אפילו שתיית מים באמה, למה? כי השתייה הזאת, כיוון שנכנס שבת, מה היא הופכת להיות? הופכת להיות קבע, היא הופכת להיות משמעותי. תראו רבותיי את גודל מעלת השבת. למה צריך לעשות קידוש בבוקר? אה? טוב, אם התפללת כבר. שבת בבוקר תקנו את הקידוש ואיסור אכילה כמו בלילה. זה כבר דין אחר. אבל אני אומר, בלילה למה יש לך קידוש? כדי לבוא ולהגיד לך, אומר לך הראש, תדע לך. בשבת, הרי מה שאלנו? למה לפני נרות חנוכה אפשר לשתות? למה הרי מותר? גם פה נשתות הרי. מה התשובה? מה התשובה אומר הראש? שבת קובעת. מה זה אומר שבת קובעת? אין הרעיות, רבותיי, בשבת. כל דבר הוא קבע. יש לו מעלה, זה כמו מה? זה כמו סעודת מלאכים. אפילו הכוס מים. שאתה שותה בשבת. אז אתם רואים, לא רק הלימוד תורה שבן אדם מתעלה פי אלף, כמו שאמר לנו, הבן איש חי בשבת פרשת שמות, שנה שנייה, אומר לנו שהלימוד תורה מתעלה פי אלף, לא רק הלימוד תורה, אפילו האוכל, הגשמי, אומר הראש. אתה חושב שאתה שותה איזה שלוקון? חביבי, זה לא שלוקון, זה נחשב כמו מה? כמו סעודת קבע. זה לא... אני רואה שאתם לא מתרגשים כמוני. כן, רבותיי, זה משהו לא נתפס. זה הסבר אחד. אבל יש גם הסבר נוסף. אתם יודעים מה ההסבר? חכמים, אתם יודעים מה הם רצו? הם רצו הפסק בין אכילה של חול לאכילה של שבת. לכן הם קבעו ברגע שמה? חל חובת קידוש, מה צריך לעשות באותו רגע, רבותיי? מתי חל חובת קידוש לפי מה שלמדנו? ממתי? יפה מאוד. שקיעה, באותו רגע אסור כל אכילה ושתייה של חול, מה? עד הקידוש. כי מהקידוש, מה מותר לך? מהקידוש אני עושה אכילה ושתייה של מה? קודש. של קודש. מהקידוש זה כבר אכילה ושתייה של קודש. אגב, זה אותו יסוד בהבדלה. חבר'ה, מותר לאכול לפני ההבדלה? אם אתה סעודה שלישית, המשכת סבבה. אבל, אם בן אדם רבותיי, עשה, יודעים מה? אמר, אתה חונתנו בתפילה. מותר לי עכשיו לאכול, לשתות איזה משהו? למה אסור? אבל עשיתי הבדלה בתפילה. למה אסור? כי מה עושה הבדלה, רבותיי? יפה, היא מפרידה בין האוכל של שבת לאוכל של חול. אותו דבר בכניסה שבת. מה עושה בקידוש? מה עושה הקידוש? מפריד לך בין המה? מי הקידוש ואילך זה אוכל של שבת? לפני כן זה אוכל שבת. אתה רוצה אחרי השקיעה? מה לעשות? לשתות או לאכול אוכל של חול? כבר שקיעה, אנחנו רוצים אוכל של קודש. אוכל של קודש זה רק עם מה? רק עם קידשת. הבנו רבותיי? השתי סיבות בדבר. מה הייתה הסיבת ראשונה? שבת מה עושה? זוכרים? שבת קובעת. כל שלוק שלך זה שלוק של סעודה שלמה. מה היה הטעם השני? להפריד בין מה למה? אוכל רגיל, לא אוכל של חול. לא אוכל של חול, לא אוכל. ואותו דבר קורה גם בהבדלה, רק בכיוון ההפוך. למה בכיוון ההפוך? כי מה קורה? אפילו אם הבדלתי בתפילה, מותר לי עכשיו לשתות מים לפני ההבדלה? למה אסור לשתות מים? למה אסור לי לאכול? כי אנחנו רוצים להבדיל בין מה למה? בין אכילה ושתייה של שבת לאכילה ושתייה של חול. הבנו את זה, חבר'ה? מובן, אנדרסטוד? הרב, אם... כן. יפה מאוד. עד יום שלישי יש לך זמן תשלומים. לפני שנה התקשר אליי בוגר הישיבה, הוא סיפר לי שסבתא שלו בבית אבות לא עשו לה הבדלה. וזה היה ביום ראשון. הייתי באמצע הנסיעה, אני זוכר? אמרתי לו, חביבי, לך על זה. רק מה? בלי בסמים ובלי... אני עושה לסבתא שלו, ביום ראשון, הבדלה בבית אבות.
אמרתי לו, אם תראה שם עוד איזה אנשים בבית אדרבה, חזק אותה. זה, כן, למרות שזה אור של יום, אנחנו לא רגילים לעשות הבדלה באור של יום, אבל זה דבר שהוא חשוב. תשמעו, יש חסידות, היא באמת חסידות מוזרה, הם עושים את ההבדלה ביום שלישי. זאת אומרת, עד יום שלישי השבת ממשיכה. אבל די, אין עדכונים של חדשות או של ספורט במוצאי שבת. הם מוצאים אחרי רבנו תם, אחרי שאחרי. כן, שם עד יום שלישי. אני לא יודע אבל מה הם עושים עם האכילה. לא יודע, שקשיה. זה כמו שבת, אתה פוגש אותו ביום שני, הוא עדיין בשבת. הם לא עושים הבדלה. הם לא עושים הבדלה, כלום. אין לך חולבנו. רביבי, לא, הוא בשבת. הוא עד יום שלישי, הגיע יום שלישי, עושה הבדלה, לא זוכר את השם שלה. מה זה? אם אני עושה הבדלה ביום ראשון, כשאנחנו במצב. כן. אסור לי כאילו להדליק טלפון, אסור לי... לא, לעשות מלאכה אין בעיה, אבל מצד לקיום מצווה של הבדלה אפשרי. אנחנו אומרים שעקרונית בלי הבדלה יש בעיה של מה? אז הם יכולים לעבוד? מצד, כן, אבל הם חבים מכל הרעיון שלהם שכאילו רוצים להמשיך את השבת. הם מעריכים את השבת. אתה צודק שמבחינה הלכתית לכאורה מותר להם לעבוד. אבל באמת שואל אלם כן שאלה נפלאה, אבל מה הם עושים עם אכילה? יש חובה דווקא, אני אין לעשות הבדלה. מי כרדים כן? לפעמים יש יותר של חמה ומדינה, מחלוקת הרב עובדיה והרב אליהו, האם חייב שזה יהיה משהו עם אלכוהול או לא. דווקא שם, הרב אליהו מקל והרב עובדיה מחמיר. הרב עובדיה אומר חייב שיהיה משהו אלכוהולי, הרב מרדכי אליהו אומר שאפשר גם מיץ תפוזים או קוקה קולה. תירוש או משהו ש... זה, מה זה? תירוש. מה זה? לא, תירוש אין בעיה, זה נחשב יין. אני מדבר אבל מצד אם זה, האם זה צריך אלכוהולי או לא. זאת אומרת, מצד לא מצד שזה ענבים, אלא מצד שזה אם זה עכשיו מיץ או משהו כזה, חייב אלכוהול או לא. אם זה חמר ומדינה. תירוש זה מיץ. אם זה חמר ומדינה. זה יין. כן, זה יין. יין זה דין של יין. אני מדבר מצד משהו שהוא מה? שהוא משקה נפוץ בחבי המדינה. אני פעם אישית הייתי אצל רב גדול וראיתי לא היה שם יין, ראיתי שהוא עשה על כוס קפה שחור. על קפה שחור הוא עשה הבדלה. אור אתה השם, אור אפרי, לא, שהכל נהיה מתמרו, כן, זה קצת מוזר ככה לסיים את ההבדלה. כן, בסדר, זה קצת מוזר, אבל צריך להתרגל, חבר'ה, כשאתם תהיו בצבא הציוני, יכול להיות שיהיה לכם מצבים כאלה, שאין יין וצריך להכיר את פעס. צריך להכיר את ההבדלה, לא. אם זה לא נחשב כלום. אם אין, אה? אם אין. לא עושים, צריך לעמוד בגדרים ההלכתיים. אבל חמר ומדינה, מיץ תפוזים, קוקה קולה. עכשיו אתה מבין, גם בצבא כל מטר יש לך את המכונת פחיות. אתה מבין, אתה חייבים כאילו לא. זה לא יאומן. כל מטר את רואה מכונת פחיות. סיפר לי, האיש פחיות שם בצבא, הוא אומר לי, שם אני עושה את כל המיליונים. כל המשכורת הצבאית לתוך המכונה. זה פשוט לא יאומן. חבר'ה, אני מקווה שאת המס ימשיכו להשאיר, את המס על השתייה. למרות שמישהו אמר לי שקוקה קולה הוציאו עכשיו זה, הוציאו פרוספקט עכשיו שהם רק מאז העלה של המס הם רק הרוויחו. למה? כי זה הפך להיות משקה יוקרתי. זה יותר יוקרתי וזה. מתחילים למדוד את הקולה בקרת, כמו זהב. כן, זה כבר עם המחירים הללו. טוב, ידידי היקרים, אז אנחנו סיימנו שני דברים, נשאר לנו דבר אחרון. אמרנו, לגבי העיכוב בליל שבת לכתחיל כמה שיותר מוקדם, אמרנו שתייה בין השמשות, אסור הדבר הזה, קיבלת את השבת גם כן אסור, ונתנו שתי סיבות בדבר, שוט הראש ועוד סיבה נוספת, נשאר לנו דין אחרון, אבל לפני כן שריקי. אם עכשיו מכניסים בקיץ שבת מוקדם יותר, עדיין צריך להיות יותר קרוב. בקיץ? אנחנו בחורף. לא, אני מדבר על הקיץ. בקיץ, כן. שאלה. הרי מכניסים שבת, מוקדם. שנכנסת מאוחר, מכניסים אותה, יש כאלה מוקדם. נכון, עניין פלאג. תפילת ערבית מוקדם, ואז הולכים לאכול. אמרתם שצריך לקדשו בזמן, כאילו. נכון. אז איך זה עובד? שאלה נפלאה, יש לזה דינים שלמים בשולחן ערוך עצמו, מה מקדימים, מה? זה מותר. למה? כי שם עושים את זה מהצד החינוכי, שלא רוצים שהאישה תהיה שפחתל, או שהילדים ככה ירדמו, או יהיו עצבניים, או כל מיני כאלה דברים. לכן מותר מבחינה הלכתית להקדים, חייבים לחזור על קריאת שמע בשעה של צאת
כוכבים, יש ספירת העומר, צריך לדבר על ספירת העומר, זה דין לספירת העומר, זה לא ציפור. יש שם הרבה פרטי דינים, אבל בעיקרון, הדבר הזה הוא מותר, זה כתוב בשולחן ערוך. וככה כותב השולחן ערוך. אבל אני רוצה לדבר עכשיו על נושא שהוא מאוד מאוד נפוץ. ראיתי גם עכשיו, בעקבות הבחירות, כל הבתי כנסת עושים קידושים. כן, עכשיו התחיל לו עונת הקידושים, פתאום צצה. כולם עושים קידושים, אבל יש דין מאוד מאוד חשוב שאנשים לצערי הרב לא מקפידים עליו. הוא נקרא דין קידוש במקום סעודה. שאלה, אתם לא חייבים לענות לי. מי הכיר את הדין הזה לפני השיעור? יפה מאוד. חצי כיתה כן, חצי כיתה לא. אז אנחנו רואים מפה שזה מאוד מאוד חשוב. כי זה הלכה בשולחן ערוך סימן רשעים ג' שהקידוש, חוץ מלעשות קידוש, אני חייב שהקידוש יהיה במקום שאני אוכל, שאני סועד. עוד שנייה ניתן את ההגדרה של סעודה. אם אתה עושה קידוש, נגיד מישהו בא, עושה לך קידוש, אבל אתה לא אכלת ולא שתית, חביבי, לא עשית כלום. גם אסור לך עכשיו לאכול. אתה צריך לעשות קידוש מחדש. לכן ההלכה היא מאוד מאוד חשובה. אז מה קורה קידוש במקום סעודה בבית הכנסת? זאת אומרת, עושים קידוש בבית כנסת, מתי עושים את הקידוש? בדרך כלל. יפה, אחרי מוסף, אין לי עכשיו מזונות. איך אפשר לצאת ידי חובת קידוש? הנה, אני כבר תומד לכם, שאם יש מזונות, מה עושים? יצאת ידי חובה. אגב, אם יש מזונות, חשוב להקפיד מה לעשות בקידוש, לחסות אותם. לא רק את הפת צריך לחסות, אלא גם, כותב המשנה ברורה והרב עובדיה, צריך לחסות גם את המזונות, שלא יראה הפת בושתו. מרימים את היין, והפת, אני מתבייש מהכוס קידוש, מרימים את היין, אני בושה, וכולם מכסים אותו. יש אומרים שצריך לחסות בגלל המן, שהמן במדבר, מה היה לו שם? כיסוי מלמעלה ומלמטה. כל פנים, הלכה למעשה, צריך לחסות את הפת. עושים קידוש, אבל אין מזונות. מחפש את הקרקרי, מחפש את הקוגיית, מחפש את זה. יפה מאוד. אז בואו נראה באמת את הפתרון הזה במקור שבע. יש לכם? אומר לנו השולחן ערוך, כתבו הגאונים, הדין קידוש אלא במקום סעודה, אפילו אכל דבר מועט או שתה כוס יין שחייב עליו ברכה, יצא ידי חובת קידוש במקום סעודה. שמעתם? או יין, או מה? או לאכול קצת, בסדר? יש מזונות אני יכול לטעום יין מזה? או, תהפכו את הדף, אומר השולחן ערוך בהמשך, ודווקא אכל לחם או שתה יין, אבל אכל פירות לא. על מה הוא דילג השולחן ערוך? על מה הוא דילג? אכל יין, יפה מאוד, על מזונות לא. אומרים האחרונים, מזונות נכנס להגדרת לחם או יין. זה בסדר. השאלה הגדולה רבותיי, כמה צריך לשתות כדי לצאת ידי חובה? אבל מי יוצא ידי חובת קידוש במקום סעודה? מי שאוכל. יפה, מי שאוכל או מי ש... שותה, מי שמקדש. אבל זה שהוא שתה רביעית יין, זה לא פותר מה? אותי ידי חובת... אתם קולטים? מה זה כזה ברור? אמרנו שאם זה לא במקום סעודה, הוא לא יוצא ידי חובה. נכון, אבל הרבה אנשים אומרים מה? הוא שתה, הוא ברך הגפן, אני יצאתי, עובדה שיצאתי ידי חובה. הראיה שאני יכול עכשיו לאכול, איך אתה אוכל עכשיו? שתית יין? לא שתית יין, איך אתה אוכל? וגם בבית זה ככה, אבא מוציא אותך. נכון, אבא מוציא אותך, איך אתה אוכל? בבית זה המחידה שלך, אין שאני בתאי, אתה אוכל. מותר לי לאכול? כן. נכון, הוא מוציא אותי ידי חובה שאני יכול עכשיו להתחיל לאכול. אבל אם יצאתי ידי חובת המצווה של קידוש במקום סעודה, לא. יש לי כמה וכמה אפשרויות. אפשרות אחת זה אומר לנו הרמ"א, תראו, ולפי זה מותר למוהל ולסנדק לשתות מכוס שמילה בשבת בשחרית, אז שותים כשיעור. כמה זה רבותיי כשיעור? כמה צריך לשתות? רביעית. כמה זה רביעית? בואו נראה. אומר המשנה ברורה כשיעור, דהיינו שישתה שיעור רביעית. זו שיטה ראשונה במשנה ברורה. ויש אומרים שאני יוצא ידי חובת קידוש במקום סעודה, אפילו שתי רביעית, רק צריך לשתות רביעית יין חוץ מכוס הקידוש. שמעתם? לפני המשנה ברורה צריך כמה לשתות? רביעית ועוד רביעית. אבל לפי פשט שולחן ערוך כמה צריך לשתות כמו שאמרתם נפלא? רביעית. כמה זה רביעית? רבותיי,
פשוטה. יש לכם פה כוס פשוטה? הכוס של החד פעמים. חזק אותנו. רבותיי, כמה סמק יש פה? בנוי החצן של רמי לוי. כמה סמק יש פה? רבותיי, כוס רגילה, סטנדרטית כזאת, זה 180. היום זה 180. רבותיי, כמה זה רביעית? פחות מחצי. 86 סיסי. גימטריה של המילה כוס. ככה תזכרו את זה. המילה כוס זה 86. שומרים 81. זאת אומרת, אני צריך לשתות... מחצי. יפה מאוד. זה צריך כמעט חצי כוס. חצי כוס זה רביעית. יצאת ידי חובת קידוש במקום פסודה. לחבר'ה צעירים כמוכם זה לא בעיה, שני שלוקים, הבאת אותה. המקדש יוצא ככה? כן, המקדש יוצא ככה, מעיקר הדין הוא לא חייב, אבל חייבים לדאוג שלפחות על ידי כמה אנשים סך הכל ישתו כמה? רביעית. לא יצאנו רביעית, אין פה קידוש במקום פסודה. אבל אם אתה רק שותה יין ולא מזונות, אז כמה צריך לשתות? לפי שולחן ערוך. רביעית, אומר המשנה ברורה, רביעית פלוס רביעית. זאת אומרת, לפי משנה ברורה כמה צריך לשתות? רביעית. כוס שלמה. ואם זה יין, שבת בבוקר, אתה מקבל את הסיבור. כן, כי זה על בטן ריקה, השתבח עבורי. כן, המלדות הרעות, אחר כך מנטיבת ידע, איפה הנטלה? הוא התחיל לקבל כלי. לכן אומר המשנה ברורה, מסביר לנו, האם חובה זה פלוס זה או לא? מה אתם אומרים? חובה שתי רביעיות או מספיק רביעית אחת? יפה, לפי שולחן ערוך מספיק רביעית אחת. אבל לפי המשנה ברורה, הוא הביא שיטה אחת רביעית, ואחר כך הוא אמר שתי רביעיות. אז הוא מסביר את עצמו בשער הציון. תראו במקור 9 הוא אומר, הוא דעת הלפש ורבו האחרונים העומדים בשיטתו של מה של רביעית. ומכל מקום בקידוש של שחרית אפשר לסמוך אם אין לו יין כל כך. אם אין לו מספיק יין, כמו שיכול לקרות הרבה בצבא הציוני וכו', אין מספיק יין, אפשר לסמוך על השיטה שאומרת שמספיק רביעית. בסדר? אז זה אנחנו רואים לפי שולחן המשנה ברורה. זאת אומרת, לפי המשנה ברורה, כמה צריך מעיקר הדין? שתיים. אבל מתי הוא אומר לך, אני סומך על שולחן ערוך? שאין מספיק. שאין מספיק מה? אלא אחד. חבר'ה, ומי שיתר האנשים שיוצאים ידי חובה מפי המקדש, כמה הם צריכים לשתות? שאר האנשים שהם לא מקדש, כמה הם צריכים לשתות? מעיקר הדין הם לא חייבים לשתות, אבל אם הם רוצים לצאת ידי קידוש במקום סעודה... רבותיי, לצאת... אמרנו, צריך קידוש במקום סעודה, כמה זה סעודה? רביעית לפי שולחן ערוך, או שתי רביעיות לפי משנה? שלום, אני לא רוצה להגיע למצב, אני זוכר, הגעתי פה ליישוב, לינון ביטן פעם, היה פה עמודה אחת של משקי קרים, עמודה אחת קטנה. היום אתה מגיע, מה זה אתה רואה? שורה! שורה ארוכה של שתייה וזה, לא, כי היה איזה אחד ביישוב, אמר לי, אמרתי לו, תשמע, אנשים ככה לאחרונה יותר מדי שותים וזה והכל, הוא אומר לי, לא ראיתי אף אחד. אמרתי לו, תראה את המצב לפני ואחרי, בשורה בעינות ביטן. כמה אנשים, אתה רואה מה? אתה מגיע, אם אתה מגיע לפני כניסה, אתה רואה מה? נעלמו. הכל נעלם. העיינות התחברו. אתה רואה? מה הולך פה? רבותיי, אני אומר את זה בכאב. הפכנו להיות שתיינים. לא כולם. הפכנו להיות. פעם אנשים היו עושים את זה בשביל הברכה. היום הוא כבר עלול לחשוב שהוא צריך ללכת לזה ברכת המזון. לא מסתירה וזה. מה הולך פה? הוא אומר לך בשביל הברכה, אתה רושב ברכה ראשונה, הוא בכלל מדבר על ברכה האחרונה. כן, אבל אני אומר, חבר'ה, עכשיו ברצינות, בן אדם צריך להיות חכם. בשביל העונג שבת, בשביל האווירה הטובה, מצוין. אבל החכם עיניים בראשו ושותה. אוקיי, שתיתי רביעית, יצאתי ידי חובה. אני מחמיא, משנה ברורה. שתי רביעיות, אשריך, יצאת ידי חובה, אבל מי צריך לשתות את זה? רק המקדש
שכולה? רק המקדש שכולה. מצד קידוש, דין קידוש, המקדש. מצד קידוש במקום סעודה כולה, או במקום יין, אפשר לעשות מה? מזונות שדאגנו לחסות אותם בזמן ה... שגענו לחסות אותם בזמן הקידוש. חבר'ה, ומי שאכל תמרים? תמרים! אנשים רוצים מה? חבר'ה, תמר זה כמו מזונות או לא? אמרנו שפירות לא. אמרנו, יפה, לפי לשון שולחן ערוך, פירות לא, אני הולך להפתיע אתכם. ותשאלו את השאלה, האם הם יודעים איזה תשובה, לא? תסתכלו בה, אומר לנו, הפרי מגדים, תראו במקור 10, פירות, אין מגן אברהם, סעודת שבת קובעת למעשה, וכזית בעיניים, צריך כזה, חיוב, ברכה אחרונה. ואז הוא כותב, רבותיי, שימו לב, שורה שנייה, מקור 10. חבר'ה, לא ליפול מהכיסא. כן, ותמרים סעד וזיני, התמרים הם סועדים ומזינים, ואם כן יש לומר, דעה בקידוש במקום סעודה. זה מה שנקרא סטגדיש. זאת אומרת, לפי הפרי בגדים, אכלת כזית תמר, קידוש במקום סעודה! זה נחשב כמו מה? לפי הפרי בגדים זה כל דבר שמסביע, לא רק מה. לא, לא רק מה זה, סועד ומזין. בגלל שזה מזין. לא, לפי הגמרא בברכות, בפרק שישי, זה רק נאמר דווקא על תמרים. תשמע, אתה רואה היום, גם ממליצים לך התזונאים וזה והכל, מה? אתה רואה אנשים יושבים, הרב בידן נראה לי שנים יושב על תמרים לארוחת בוקר. כן, תמרים וזה. למה? כי בסופו של דבר, אם אתם תחשבו טוב, באמת יש איזו סגולה לתמרים שמה? מזינים. מזינים. אני הלכתי לדיאטני, והייתי צריך קצת להוריד, ברוך השם, הצלחתי קצת, מקבל יותר. כן, הצלחתי ככה זה. היא אמרה לי, שתי פירות ביום. אמרתי, טוב, אבל תמרים, ואני אמרה לי, לא, כל תמר נחשב פרי. זאת אומרת כמה? שני תמרים ונגמר. כמובן, אחרי שבדקתי מחרקים, מול האור, ימין הזה, כן? זה ברור, שני, כן? שיהיה תמרים ללא חרקים, זה דבר חשוב. אבל אני אומר, מהצד הזה, רבותיי, יש שיטת פרי מגדים שמה אומר? זה נחשב כמו מה? זה נחשב כמו לכת. זה נחשב כמו מה? נחשב כמו מזונות. למה? כי הוא מזין וסועד. ויש חולקים על זה. חבר'ה, מה הדין הלכה למעשה? אפשר להשתמש בתמרים או לא? אפשר. חצי איתנו עד אפשר. חצי לא. נו, תחיו, רבותיי. אפשר. אתם הפוסקים. רבותיי, נראה מעיקר הדין כמו פשט לשון שולחן ערוך. בואו תחזרו ללשון שולחן ערוך, תחילת העמוד מה הוא כותב. אבל פירות, לא. האם השולחן ערוך כתב פירות לא, אבל תמרים כן? לא. הוא לא כתב את זה. כן, זה טוב, מי שסומך על הפרי מגדים בשרב, אבל נראה מבחינה הלכתית זה. חבר'ה, אכלתי ביצים, פסטרמה, דגי, וואי, אתם לפני ארוחות סליחה. רבותיי, אכלתי, קצת שתרמו איתי, בסדר, אני מקווה שהפתי תישאר במקום. ביצים, פסטרמה, דגים, פיצוחים וכולי, האם זה נחשב סעודה? לא. חצי כיתה אומרת כן, חצי לא תכריעו, רבותיי. לא, זה לא. ביצים, פסטרמה. בשבת. בשבת, זה נחשב סעודה או לא? האם יוצאים ידי חובת קידוש במקום סעודה? לא, לא מזונות. זה לא מזונות, יפה מאוד, לכן לא יוצאים, למרות שדגים! אנחנו רוצים לשים דגים, וזה, והכל, וזה. לא יוצאים ידי חובה. פסטרה, לא יוצאים ידי חובה. וכאילו לא קידשת בכלל. וכשאתה אוכל, בעצם יכול להיות שזה נחשב כאכילה בלי קידוש. נתחיל לגדול מה הפוסקים. כי אנחנו צריכים בקידוש בשבת שיהיה קידוש, במקום? במקום סעודה. לכן כשהוא מקדש, והוא נותן לך את היכולת להתחיל לאכול, מה אתה צריך אוטומט? להתביית על מה? על כזית מזונות, או להתביית על רביעית יין. אם אכלת תמר, שמחת על הפרי מגדים, אשריך. אבל אני אומר בצורה פשוטה, רבותיי, שימו לב, אנשים מתבלבלים בזה, והולכים אל הקולה, הולכים לזה, קולה לא עושה לך. ביצים לא עוזר לך, פסטרמה לא עוזר לך, אלא מה, דגים לא עוזר לך, מה עוזר לך? מזונות או רביעית יין. לחם בכלל, הכי טוב, כן? לחם זה הכי טוב. לכן חבר'ה, שימו לב לזה, את הקידושים. בעזרת השם, אתם יהיה לכם אירוע, מה תעשו רבותיי? תדאגו שיהיה הרבה מזונות. כן, שיהיה בשביל מה? בשביל כולם, יש כאלה, אני הייתי פעם בקידוש, אתה רואה, היה שם הקידוש, גם יין לא היה מספיק, אבל אתה רואה, היה מלא דברים שם, אני לא יודע, הרביצו שם וזה, אבל המזונות היה קצת. פתוח,
היו אנשים שלא יצאו שם ידי חורת קידוש בחוץ. אם לא, מישהו לא אוכל לבנות ברשות יעקב. אז אתה צריך לעשות עוד פעם. קידוש חובה. אז כאילו לא יצאת ידי חובה. גם בעיקר הדין, לרוב הפוסקים אסור לך בכלל לאכול. אז תבין את החורש. זה לא פשוט קדש בבית. מה זה לא אוכל? קדש בבית, אין בעיה. אין לי בעיה. למה זה לא צריך לאכול? למדנו את זה בראש השנה. ברכת המצוות, אין בעיה לברך עוד פעם. בסדר חברים? אם קידשתי בבית, ואז אכלנו את הסעודה, אגב, אני רק אסיים, כן. רצית לשאול שם, אנריה? נריה, רצית לשאול? כן. מי צנבים 100%, זה גם תופס? מי צנבים 100%, כן. מי קרדים זה תופס? יש שיטות שאומרות שלא, אני לא מכחיש את זה. ודאי שעדיף יותר זה, אבל מי קרדים מנהג ישראל? לקדש גם על מי צנבים 100%, וזה נחשב, כמו שאמרנו, כמו יין, שזה נחשב קידוש במקום סעודה. עכשיו, שכולם אוכלים בבית, עושים קידוש כאילו בבית, ואז כמה צריך לשתות יין כאילו? שמה צריך ש... הכי טוב, אם המקדש יכול לשתות רביעית, זה הכי סבבה, ככה אנחנו לא בתסביך. אבל אם המקדש לא יכול, כואב לו אדם, לא משנה מה הסיבה, בעיית סוכרת איזה, לא משנה מה, אז במצב כזה צריך שייתן למישהו אחר לשתות. אם יש מישהו שיכול לשתות רבית מצוין, העיקר שהמינימום זה שביחד כולנו נשתה כמעט טריה כוס. כולנו נשתה כמה ביחד? 86. 86. סיסים. כן? חצי כוס כזאת, זה לא הרבה. אז אם שני רבית, אז לא כמה כוס. אם שני רבית, זה לא חייב. אבל אחר כך אתה תאכל לחם. אתה יודע? אם נטלת ידיים, אתה תאכל לחם משהו בסדר. מה זה? אתה לאכול משהו לפני? מה? אחרי הקידוש? זה מחלוקת מרוקאים, וזה, לפי הרב משאש, אין בעיה, הרב עובדיה, אתה נגד זה, זה עוד סוגיה, אם זה ברכות שאינן צריכות או לא, מי כרדי מישהו סומך להקיע, אין בעיה, כי בסופו של דבר עושים את זה כדי להגיע למאה ברכות, ובשבת אין לנו 100 ברכות, שתיקן אותם דוד המלך, אבל זה עוד סוגיה בפני עצמה. טוב, אני רק אסיים בדין אחרון, כן? מה השיעור שלנו, זה לא מסתכל לכל? יפה, הוא אומר לך, פרי מגדים, כזית, כזית חיוב ברכה, כזית זה 27 גרם, קופסת גפרורים, אבל היום בגלל כל הצמצומים שעובדים עלינו יוקר המחיה, גם את הקופסת גפרורים של רמי לוי צמצמו בשליש. לא, לא, אני לא צוחק איתך, אני מדבר בשיא הרצינות, אבל אתם יודעים, הם עושים את זה גם עם הקוקומן, גם עם הזה, הם מורידים ומשאירים את אותו מחיר. אז אתה חושב, וואלה, קיבלתי את אותו מחיר, תסתכלו, הקוקומן היה 750, ירד ל-67 גרם. עובדים עליכם, בלי לשים לב, ממתי הם עשו את זה ביום הבחירות? שאף אחד לא שם לב. סתבר חבור איך עובדים עליהם. בקיצור, אני אומר, הדבר הזה כן, הם מורידים, אתה צריך לשים לב. אז היום זה, כמו הקופסת גפרורים, היום אם זה ככה, זה קופסת גפרורים ועוד קצת. זה גודל של כזית. למשל, אני עשיתי עם זה טסטים עם הבייגלה, טחנתי, 11 בייגלה, זה יצא כזית. כי בבייגלה יש הרבה אוויר. כן? גם בדקתי את זה עם במבו, עשינו טסטים על כל דבר, כמה יצא לנו, פחות יודע. מי שלא עשה טסטים זה בסדר, מעיקר הדין להלכה, הלכה היא כמו שולחן ערוך, רבי יוסי במשנה שהם משערים פחות או יותר, כן? לא צריך להסתובב עם קופסת גפרורים בכיס, אפשר להסתפק במציא. סתם. בקיצור, אני אומר בצורה פשוטה, רבותיי, חשוב מאוד להכיר את ההלכות האלה. תראו כמה זה הלכות, לכאורה הלכות פשוטות. אנחנו לא יודעים. עם ישראל לא יודע, אז תפיצו את האור. הלכה כל כך פשוטה של קידוש במקום סעודה, אנשים לא יודעים, שתייה לפני זה. דבר אחרון, אני רק אסיים. הלכה שנמצאת בסימן קוף בדלת נמצאת אצלכם פה, זה נכון גם לקדש בליל הסדר. איך עושים את הקידוש? רבותיי, שימו לב, אני מגיע, לוקח את הכוס, וגם כדאי להגיד למי שעושה קידוש בבית, לוקח את הכוס קידוש בשני ידיים, אומר השולחן ערוך, לאט לאט מוריד את יד שמאל. עוד פעם אני חוזר על זה, איך לוקחים את הכוס קידוש? לוקח בשני ידיים ומוריד את יד שמאל. אלא אם כן אתה רוצה מה? לתמוך עם יד שמאל, אין בעיה, אותו דבר רק הפוך, בסדר? אפשר לתמוך. כמה אומר השולחן, או כמה מרחק מהשולחן? טפח, כמה זה טפח? 8 סנטימטר, יענו ככה, והעיניים של המקדש איפה? בכוס ולא בא. אנשים, כי אז זה מסיח דעתו. השלושה דברים צריך לזכור בשביל הקידוש, עוד פעם. רבותיי, אני לוקח,
מרים, אפשר ככה, אפשר ככה, זה קבלה, זה פשט. בסדר? כן, זה קבלה והלכה, אני לא נכנס לזה עכשיו. רבותיי, מרחק בערך טפח מהשולחן, ככה כותב השולחן ערוך, ואיפה העיניים? בכוס קידוש. למה? כדי שלא יסיח את... לא טוב. מה זה? בסידור, אדרבה, עוד יותר טוב. בדרך כלל אנשים עושים קידוש בלי סידור, לכן מה יעשו רבותיי? זה. בסדר? ככה, טפח, מתחילים, עיניים פה, well done, לכל החיים. שבת שלום.